שמח וזה לא קורה, אך היום יום הולדת לסבא סביקה. ושיהיה לו הרבה הרבה נכדים. אבל איפה הוא? איפה הוא? פה בטלפון, תגידי לו שלום. אבל בא לי לשיר לו פה. אז תגידי לו, סבא, אני רוצה שתבוא. תגידי שבא לי לשיר לו יום הולדת. סבא, היה לי בא לשיר לך יום הולדת פה, תבוא. בא לי שהוא יבוא. נשלח לו את הסרט הזה?